יצירת ערוצים הגיעה עכשיו לישראל, ואנחנו נראה איך אנחנו יכולים ליצור ערוץ בוואטסאפ. אז קודם כל, אנחנו עוברים פה למעלה לעדכונים. ברגע שעברנו לעדכונים, מופיע לנו פה ערוצים, ואנחנו יכולים להוסיף את הערוץ שלנו. אפשר לראות שיש לי כבר פה שני ערוצים שאני מנהל, משחק השבת וחידוש. ופה למטה יש בעצם את כל הערוצים האחרים, ואם אני לוחץ פה על פלוס, אז אני יכול לעשות יצירת ערוץ, וכאן אני יכול לבחור בעצם איזה ערוץ אני רוצה ליצור. אני מכניס את שם הערוץ שאני רוצה ליצור, על איזה ערוץ, לדוגמה, להדרכה. מוסיף פה איזשהו תיאור, לדוגמה, ואנחנו יכולים ליצור את הערוץ. אבל לפני שאנחנו יוצרים את הערוץ, חשוב לזכור שהמילים פה, הם אלה, אלו המילים שיובילו לקידום של הערוץ הזה. זה אומר שבעצם אנשים שיכנסו פנימה, יעשו חיפוש על ערוצים מסוימים, יכולים להגיע אליכם. לכן גם פה יש חשיבות ל-SEO, למילות קידום, ולחשוב על מה שיותר מילים שקשורות לנושא שלכם, על מנת שזה בעצם יקדם אתכם בחיפוש שיהיה פה בוואטסאפ. הוא כבר קיים, הוא עוד לא מספיק טוב, אבל הוא הולך להשתפר עם הזמן. ואז אפשר להעלות גם תמונה של של הערוץ הזאתי, סיום, ויצרנו את הערוץ שלנו. ובעצם הערוץ הוא כמו קבוצה, זאת אומרת שכאן אנחנו יכולים לכתוב כל מה שאנחנו רוצים, ומה שאנחנו נפרסם פה זה מה שהגולשים שלנו, העוקבים שלנו יוכלו לראות. את הקישור אנחנו יכולים לקחת מפה, אנחנו מקבלים קישור שאותו אנחנו יכולים לשתף עם כל האנשים שלנו, אנחנו יכולים להתיק את הקישור, להתחיל להדביק אותו בכל מיני מקומות, ואפשר גם ישר לשתף את זה לסטטוס שלי, ושאנשים יוכלו לעקוב אחרי הערוץ שלי. ובעצם כל דבר שאני אכתוב פה, הוא יעלה מיד לערוץ, אז בואו נשים פה איזושהי תמונה. עקבו אחרי המשחקים. והנה, עכשיו יש לי פה בעצם תמונה, והתמונה הזאת היא בעצם מפורסמת בערוץ שלי. בואו נלך רגע לערוץ שכבר קיים לי, ערוץ של משחק השבת. אז פה אפשר לראות בעצם את הדברים שכבר פרסמתי. אם אני אכנס לפה, אני יכול לראות שיש לי שלושה עוקבים, הקמתי את זה לפני כמה דקות, ופה אני יכול לראות גם מי האנשים שעוקבים אחרי הערוץ שלי, ואני יכול להוסיף אנשים שיהיו מנהלים של הערוץ, שזה מאוד מאוד יעיל, ואני יכול לבחור אם הערוץ הוא יהיה ציבורי או הגדרות אחרות, פה אפשר בעצם לעשות עוד דברים, אני מאמין שעם הזמן זה ילך וישתנה, כאן אפשר להיכנס ולבחור כל מיני תגובות שאפשר לקבל מאנשים, ואם רוצים לערוך, אז כאן למעלה אפשר לעשות עריכה ולשנות את כל הפרטים, וכרגיל לשתף, לראות פה את הקיצור שכתבנו. זהו, וזה הערוץ, ואנחנו יכולים עכשיו לשלוח אותו להרבה אנשים שיעקבו אחרינו, ובעצם יקבלו אותנו, איפה הם יקבלו אותנו? יקבלו אותנו כאן, בתוך הערוצים. אוקיי, יש לנו כל מיני ערוצים שאנחנו יכולים לעשות הצג הכל, אנחנו יכולים לראות פה כל מיני ערוצים, וגם בחיפוש יוכלו להגיע אלינו. זה עוד לא עובד ב-100%, זה כנראה עניין של זמן, אבל זה אוטוטו כבר בטח ייכנס ויעבוד בצורה סדירה. אז זהו, אלה הערוצים של וואטסאפ, אתם מוזמנים להיכנס וליצור את הערוץ שלכם, להזמין אנשים וליהנות מהפיצ'ר החדש הזה. אין ספק שזה הולך לשנות את ההתנהלות, כי שימו לב שהסטטוס עכשיו הוא יחסית קטן ומוסתר, אז יכול להיות שאנחנו נראה ירידה בצפיות בסטטוסים. אי אפשר לדעת, אבל בואו נראה איך זה יתפתח. אז בהצלחה עם הערוצים שלכם.